פעם חדש. אם נגיד הולכים על הנקודה הזאת שעליה אתה מדבר, אוקיי? מה מיוחד לכנסת תוכה או לסדנה בעניין הזה? רגע, אז בואי אני אתן לך תשובה, כי באמת התקשרו אליי וביקשו ממני לדבר בתוכנית רדיו. וכשזה קורה, אני מנסה לחשוב ולברר עם עצמי על מה אני הולך לדבר. זה משהו חשוב שעשיתי הכנה לפני. ישבתי אתמול ב-8 בבוקר וחיכיתי לטלפון מגלי צהל, ובסוף הם אמרו, אילנה דיין נסחפה עם הרעיונות האחרים שלו, וזה לא קורה. שבוע הבא ניב רסקין. אבל התכוננתי. התכוננתי. עכשיו ניסיתי להבין מי אני בעצם, למה פנו אליי? למה צלצל אצלי הטלפון ואומרו לי בוא נדבר איתך מחר? מה ה-public image שלי שקיים כבר בעיניים של התחקירנים ואולי גם חלק קטן מהציבור שלא פעילים, כי אני עדיין דמות יחסית מינורית בציבוריות הישראלית, בוא נגיד את זה ככה. ובסופו של דבר אני מתנדב בשביל שקיפות, כמו שהם רואים את זה, במשך מאז לפני הבחירות הקודמות. ואני חלק מקבוצה של מתנדבים, של אנשים טובים שבאים ומסתכלים על הכנסת. הם באו בקטע של כנסת פתוחה, לא ידעו על הסדנה, לא דיברנו על הסדנה. הם הגיעו מכנסת פתוחה, הם באו ואמרו, אתה איזשהו נקודת מבט אובייקטיבית על הכנסת. בוא תיתן לנו היילייטים, בוא תיתן לנו אנקדוטות, בוא תיתן לנו את הסאונד בייטס, את הדברים המעניינים. מי החק שהכי מתנגד לאג'נדה הימנית? דני בן סימון. יותר מערבים. זה רק מכנסת פתוחה את יכולה ללמוד, לא משום מקום אחר. זה איפה, למה שהם פונים אליי ולמה שהם באים אליי. עכשיו, אני, זה המקום שלי, במפה הטופוגרפית של הציבור הישראלית, יש איזשהו נקודה שלי, יש איזה גובה מסוים שבו אני עומד.